השבים לפינת התרגול שלנו. היום אנחנו נתמקד בערכים חדשותיים ואיך אנחנו כותבים ידיעה חדשותית. כשאנחנו מסתכלים על האתרים או על העיתונים שלנו, אנחנו רואים בדרך כלל כותרת ראשית, כותרת שמופיעה בהכי גדול והכי בולט באתר או בעיתון. ואז אני רוצה לשאול אתכם את השאלה, למה הכותרת הזאת היא הכותרת הראשית? או למה היא בכלל הפכה לחדשות? מה הופך מידע מסוים לחדשות? אז בואו נסתכל לצורך העניין על הדוגמה הזאת. הכותרת הראשית אומרת, סוריה תחילה בנאום החמוצים של נתניהו הסתתרה אמירה חשובה. למה הנושא הזה הוא נושא חשוב? דבר ראשון, זה עדכני. זה משהו שקרה בזמן האחרון, או עדכני נכון לפרסום הכתבה הזאת. זה משהו שהוא רלוונטי לנו, זה משהו שמשפיע על חיי היום-יום שלנו, זה משהו שקורה במדינה שלנו עכשיו. יש לזה חשיבות מסוימת, והיא גם מעניינת אותנו. אם אנחנו נסתכל על הכותרת הזאת, כ-6,000 לוחמי דאש זרים שבו לארצותיהם במערב. למה זה חדשות? זה מדאיג, זה מעורר חשש, אבל זה משהו שאנחנו צריכים לדעת עליו, זה משהו שהוא חדש, הוא משהו שהוא רלוונטי, הוא משהו שהוא עדכני. בגלל זה זה מופיע בחדשות. אם נסתכל למשל על הכותרת, אחת מהכותרות הראשיות בתחום הפוליטי-מדיני, השאיפה האיראנית מפעל נשק מדויק גם בעזה. למה זה בעצם הופך להיות חדשות? כי זה משהו שקרוב אלינו, זה משהו ש... רלוונטי לחיים שלנו, משהו שעשוי לעניין אותנו לדעת שמשהו כזה יכול לקרות בקרבה הפיזית שלנו. אז אם אנחנו מסתכלים על מה הם חדשות בעצם, אז דבר ראשון זה דברים שהם חשובים. אנחנו יכולים לדון בשאלת מה חשוב או מי מחליט מה חשוב, אבל יש דברים שאנחנו מניחים שהם חשובים באופן כללי. חדש, חייב להיות חדש, כי אפילו בשם של זה חדשות. זה רק דברים שהם דברים עדכניים או חדשים, משהו שלרוב מוכר לנו, אם זה מהתחום הפוליטי, המדיני, הכלכלי, הבריאותי, זה נושאים שמוכרים לנו ולסביבה שלנו, ומשהו שיהיה רלוונטי אלינו, לחיי היום-יום שלנו, משהו שיש לנו אינטרס לקרוא עליו, או משהו שאנחנו, כדאי שאנחנו נדע לגביו. לכן, אלה חלק מהדברים שהופכים נושא מסוים לחדשות. אבל איך זה כשזה בעצם נוגע למדע? האם זה גם רלוונטי, אותם נקודות? אז בואו נסתכל למשל על הכתבה הזאת. הטיפ של איינשטיין לשליח נמכר ב-1.3 מיליון דולר. וואלה, מעניין. זה לא הכי חדש, או שזה פשוט נמכר לא מזמן ואז זה הופך להיות חדש, אבל זה מוכר וזה מעניין. למה זה מעניין אותנו? כי יש פה איזה עניין אנושי. אנחנו מכירים את איינשטיין, אנחנו שמענו על איינשטיין, גם אם לא הכרנו אותו אישית, אבל כן יש פה עניין של סיפור מסוים, יש כסף, יש איזה פיקנטריה, משהו שיכול לסקרן אותנו, ולכן הפרט מידע הזה הפך להיות חדשות. אז אם אנחנו מסתכלים על, בגדול, מה הן חדשות, אנחנו אומרים שזה משהו שהוא חדש או קשור למשהו שהוא חדש, אבל זה יכול להיות גם לא משהו שהוא מפתיע אותנו. לצורך העניין, אנחנו יודעים בכל שנה שבסביבות ספטמבר יש את יום כיפור. זה לא מפתיע אותנו. ולרוב ביום כיפור יהיו לנו כל מיני כתבות על היתרונות והחסרונות או הסכנות בלצום. אותו הדבר לגבי גמר ה-NFL או הסופרבול, האוסקר או פרס ישראל, זה דברים שיש להם תזמון או ענתיות, אנחנו יודעים שהם עומדים לקרות, הם לא משהו חדש, אבל הם כן אירוע בעל מימדים שהופכים את זה בעצם לחדשות. ומה שמביא אותנו לדבר הבא, לחשיבות, משהו שיהיה חשוב לנו, חשוב לנו לדעת, או משהו שיהיה חשוב שיהיה בשיח הציבורי בעצם. בנוסף לזה יש לנו את נושא הקרבה. האם זה משהו שקרה קרוב אלינו, בעיר שלנו, ברחוב שלנו, בשכונה שלנו, או בכלל לא במדינה שלנו, אבל במקום
שיש לנו איזה קרבה פסיכולוגית אליהם. לצורך העניין, אם תשימו לב, יש הרבה מאוד כתבות בארץ על דברים שקרו בארצות הברית. למה דווקא בארצות הברית? כי אנחנו מרגישים קרבה פסיכולוגית מסוימת לחברה בארצות הברית. סלבריטיז. סלבריטיז מעניינים אותנו. אנחנו רוצים לדעת מה קורה, מה הם עשו, מי אמר מה למי, אינטריגות פנימיות, כל מיני דברים כאלה, ולכן דברים שאנשים שאנחנו מכירים או היכרות עם סלבריטיז, זה משהו שגם כן הופך מידע מסוים לחדשות. אבל גם קונפליקטים, מקומות שיש בהם חיכוכים, מקומות שיש חוסר הסכמה, או כל מיני דברים שיכולים לייצר עניין שלנו, שלנו הקוראים והציבור במידע הזה. בנוסף לזה, יש את העניין האנושי, דברים שקשורים לסקס, אירועים יוצאי דופן, אלימות, כסף, דברים שאנחנו בסופו של דבר מאוד מתעניינים בהם. דברים שהם מבדרים, משעשעים, החומוס הגדול, קערת החומוס הגדולה ביותר, כל נסיעים כאלה, כל מיני דברים שיכולים לשעשע אותנו, ודברים שיפתיעו אותנו, שהתגלה פתאום וירוס ענק שלא הכירו את המבנה של ה-DNA שלו קודם, אולי עכשיו זה קצת פחות מפתיע אותנו או מבדר אותנו, אבל כל מיני תגליות גדולות, למשל, שיכולות להפתיע אותנו בניגוד למה שחשבנו או מה שחשבנו שאנחנו יודעים, גם הופך מידע לחדשות. וכמובן, לצערנו הרב, חדשות רעות, או לשמחתנו הגדולה, חדשות טובות. זה משהו שאנחנו רוצים לידע, משהו שאנחנו רוצים שאנשים ישמעו עליו. כתבות המשך או כתבות תגובה. אם למשל אנחנו מדברים על אירוע שקרה, ואז קרו כל מיני דברים, למשל משפט שעוקבים אחריו, אז יש כתבות המשך. או אם אנחנו כותבים על פגם יצור כלשהו, ואז אנחנו רוצים לקבל את התגובה, לא תמיד התגובה תגיע בזמן, לפעמים תהיה כתבת המשך או כתבת תגובה על הכתבה שנכתבה. ואחד הדברים החשובים זה הרלוונטיות. עד כמה הנושא הזה בעצם רלוונטי לנו ולחיי היומיום שלנו ולמי שנמצא מסביבנו, הקוראים וגם הכותבים. אז הדברים האלה, כל הרשימה הזאת, בעצם אנחנו יכולים להכניס אותה תחת ערכים חדשותיים. אנחנו אומרים שיש הרבה מאוד אירועים שמתרחשים בחיי היומיום, אבל רק חלקם או חלק מועט מתוך הדברים האלה הופך להיות כותרות בעיתונים. ובעצם מה שמחליט האם משהו יהפוך מידע מסוים, אירוע מסוים יהפוך לחדשות או לא, זה הערך החדשותי שלו. ושימו לב, חשוב לי מאוד להדגיש, הערכים החדשותיים נותנים מענה לשאלה למה זה בחדשות, לא מה המטרה של הכתבה, לא מה הכתב או הכתבת רוצו להגיד לנו, אם זה ביקורת או ידוע או משהו כזה, אלא למה זה בכלל הפך להיות חדשות? מה הערך החדשותי של מידע מסוים? ואנחנו רוצים להסתכל על מהם הערכים שמבליטים, כשאנחנו מדברים על מחקר ועל מדע, מה הערכים שמבליטים את המחקר המדווח, ועושים אותו לאירוע בעל חשיבות ציבורית הראוי לדיווח חדשותי. במילים אחרות, למה מחקר מסוים הופך להיות חדשות? אז אם אנחנו נסתכל למשל על הכתבה הזאת, ניקח אותה כדוגמה. הישראלי שהשתתף בגילוי הכוכב, זה קרוב מאוד. למה זה הפך להיות חדשות? למה דווקא המחקר הזה? אז דבר ראשון, יש פה עניין. אנחנו מדברים על חלל, על כוכבים חדשים. אבל בנוסף לזה, יש פה גם קרבה פיזית, אנושית, סיפור אנושי. מדובר בבן אדם ישראלי, מישהו שאולי אנחנו מכירים, מישהו שאולי מהעיר שלנו. יש פה איזו קרבה מאוד, גם פסיכולוגית וגם פיזית. מעניין אותנו הנקודה הישראלית. ואנחנו מדברים פה על גילוי, גילוי של משהו חדש, משהו מעניין, הפתעה אולי, עניין כללי בחלל. בעצם
זאת הסיבה, אלה הערכים החדשותיים שהמחקר הזה, המקרה הזה, נכנס לחדשות. ושימו לב, יש לנו פה מעין כתבת המשך. אנחנו מדברים עוד פעם על הכוכב החדש, אבל זה באתר אחר, במקום אחר. ואנחנו רואים, נגיע לכוכב החדש, לא בטוח שנוכל. אז פה יש לנו חדשות רעות, או עניין, סקרנות, משהו שיכול להפוך את המחקר הזה למשהו שהוא חדשותי, שיש לו ערך חדשותי. אנחנו מדברים כבר על להגיע לכוכבים אחרים, או אנחנו עדיין לא יכולים. יש פה קונפליקט אולי? אם אנחנו מסתכלים, למשל על הכתבה הזאת, החיפוש אחר חיים אחרים. כבר שנים שבנאסא מנסים למצוא חיים מחוץ לכדור הארץ, מפיוניר ווייג'ר ועד לחלליות של סטיבן הוקינג, לא מצאנו כלום. למה זה הפך להיות חדשות? כי זה אומר לנו משהו על העולם שלנו, זה משהו על הסביבה שאנחנו חיים בה, על הכוכב או היקום שאנחנו חיים בו, זה משהו שמתקשר לעניין אנושי בסיסי. אבל זה גם מראה לנו איזה חדשות, לא יודעת אם תקראו לזה טובות או רעות, שאולי אנחנו מגיעים לקראת מסקנה מסוימת, אנחנו מנסים לחפש חיים מחוץ לכדור הארץ, ובינתיים אנחנו לא מוצאים. האם אנחנו צריכים להמשיך לעשות את זה? האם יש טעם? האם אנחנו לא עושים את זה מספיק או לא משקיעים בזה מספיק אנרגיה וזמן וכסף? כל מיני דברים כאלה שהופכים בעצם את המחקר הזה למשהו שיש לו ערך חדשותי ששווה לכתוב עליו. ומה לגבי פצצות אוויר? האם נפטרה תעלומת משולש ברמודה? מה הייתם אומרים? הפתעה? בידור, חדשות טובות, חדשות רעות, חדשות טובות, כי אנחנו אולי פתרנו תעלומה, אבל משולש ברמודה הוא מאוד רחוק מאיתנו, אבל אנחנו כולנו מכירים את משולש ברמודה, זה משהו שמוכר לנו, זה משהו שידוע לנו, אנחנו מכירים את המסתורין שיש מאחורי המקום הזה, ולכן הדבר הזה הופך להיות חדשות. אז אם אנחנו מסתכלים על הערכים החדשותיים, שאנחנו מציינים בדרך כלל בכל, בדברים שקשורים מתי משהו הופך להיות חדשות, אז אנחנו רואים עכשוויות, בידור, הפתעה, חדשות רעות או חדשות טובות, עוצמה, כמה זה משפיע הידיעה הזאת על האנשים סביבנו, מה הרלוונטיות לי, לחיי היום יום שלי, האם זה כתבת המשך או תגובה, מה האג'נדה של המקור, האם כאילו יש עיתונים או כתבים שיש להם אג'נדה מסוימת שהם רוצים לקדם, והרבה מאוד פעמים דיבורים של על כוחה של האליטה או סלבריטאים, אם יש לנו דמות ציבורית מובילה שהיא מרכז הכתבה. אלה הערכים החדשותיים העיקריים שאנחנו צריכים לשים במאחורה של הראש שלנו, שכשאנחנו באים לכתוב על נושא מסוים או לכתוב ידיעה חדשותית, שכדאי שיהיה לה ערך חדשותי, שיגביר או יעלה את הסיכוי שלה, שהיא תהפוך באמת להיות כותרת ראשית, או לפחות כותרת באתר חדשות או בעיתון.